בני היקר, מעולם לא דמיינתי לעצמי, בחלומות הכי גרועים שלי, שאמצא עצמי עומד כאן, מעל קברך הקר והדומם. כאשר אדם מביא ילד לעולם, הוא רוצה לחשוב שהילד יהיה זה שיקבור אותו. והנה, אני עומד כאן, ואומר, קדיש עליך בני. החיים אינם חיים בני, מאז הלכת מאיתנו, והעובדה שהסובבים מכנים אותך גיבור ישראל, לא מקלה על הצער והכאב שאני חש בליבי. אני עדיין חי בראשי את הרגע בו הגעת לעולם, את היום שהיה היום השמח בחיי. עדיין שומע את קולך, עדיין מריח את ריח גופך, עדיין נכנס לחדרך בתקווה שאולי יראה אותך שם. ארוחות החג והשישי ריקות ושקטות מתמיד, וגם אם כולם מחייכים ומנסים להתנהג כאילו הכל רגיל, חסרונך מורגש בכל רגע, בכל דקה. החברים הטובים שלך, אשר היו אצלנו בני בית, המשיכו הלאה בחייהם, השתחררו מהצבא, טיילו, למדו, התחתנו והתבגרו. ורק אתה בני נותרת חייל במדים. חייל שמח ומאושר, הגאה ללבוש את מדי צהל ולצאת להגן על המדינה. אומרים שהזמן עושה את שלו, שעם הזמן הכאב פוחת ומוצאים סיבה לחייך ולחיות. אבל כנראה שעד יום מותי לא אזכה כבר לצחוק צחוק אמיתי, לחייך חיוך אמיתי מכל הלב. ברגע בו נפרדת מאיתנו בני, נפרדתי גם אני מהעולם הזה. גם אם העולם הזה לא תמיד מרגיש, יודע או רואה. אני מקווה שמצאת שקט במקום בו אתה נמצא, שאתה מוגן, שמח, ומרגיש את כל האהבה אשר נשלחת אליך מאיתנו בכל יום מכאן. שלך, אוהב אותך תמיד ועדיין דואג, אבא.